ציינו את יום רצח רבין, ולך יש איזה קשר לעניין הזה, לא כן? טוב, אני הייתי באותה הפגנה. הפגנה שהוא נרצח בה. שאחר כך הוא נרצח בה. אני הייתי בהפגנה כפעיל בארגון שלום, נתיבות שלום. של אבי רביצקי וחבריו? רביצקי ויצחק פרנקנטל. והייתי שם, עזבתי עוד לפני הסיום, אבל, ואז שמענו מה ששמענו. ובגלל שהייתי בהחלט בלב הנפש איתו והכל, כל הסיפור הזה, הדחקתי אותו למשך יותר מ-20 שנה. ובכן הסיפור? הסיפור הוא שמתי שהוא התחלתי קצת להתעניין, זה היה לפני כמה שנים, וגיליתי שיש יותר מדי עדויות, מסמכים, ממצאים, דיבורים על כך שלא מסתדרים עם הגרסה הידועה. כמו למשל החדירה בחזה, שהייתה לרבין. גם רופא מעיד על זה, גם בן כספית. יחד עם קרמי גילון, יושב עם קרמי גילון, ושואל אותו, מה, איך זה, מה זה? הוא אומר לו, קרמי גילון, אני לא יודע להסביר. ראש השבק לא יודע להסביר איך זה שראש ממשלה יש לו כניסת כדור בחזה, והוא לא יודע להסביר את הדבר הזה? ראש שבק לא יודע להסביר את הדבר הזה? אני, מה עם בוגלין? זה מטריף. אני כאזרח, כאזרח המדינה, אני רוצה, אם יש עדות של רופא, ודליה רבין לא מאמינה לגרסת המדינה בריאיון שנתנה לעולם האישה ב-99, 4 שנים אחרי העניין, אז אני כאזרח צריך לקבל את הגרסה שמוכרים לי, ואז מופיעה גם ביתו של שובל. שהיה ראש מחלק ירקון במשטרה, היה ממונה על ההבטחה הסביבתית של כל העניין הזה, והיא מספרת שאבא שלה אמר לה שהשבק ידע שהרוצח הוא תימני קטן ולא אמרו לו. והיא מספרת את זה ברדיו כמשיחה לפי תומה. נו, אז מה קרה? אפשר לדבר על הסרק-סרק? טוב, סרק-סרק אתה יודע. אני אומר, צריך חקירה. אני לא יודע מה קרה שם. אני לא יודע מה היה שם, יש יותר מדי עובדות, יותר מדי עדויות, יותר מדי ממצאים, יותר מדי סתירות, ושאדם עם היגיון פשוט מוצא את עצמו נבוך מאוד. טוב. ועכשיו לאחרונה מתפרסם שנעלמו תיקים מארכיון המדינה, כולל תיקים שקשורים לרצח רבין. אופס, מי מעלים ולמה? ולמה חלק מהמסמכים של ועדת שמגר בסודי ביותר? מה יש להסתיר שם?